שלום, היום אני אראה לכם איך עושים שולחן כשפות במיינקראפט, ואני אראה לכם גם איך נכנסים אל המיינקראפט. כאילו שאתם לא יודעים, סליחה, מתרגש. יש לי גם שחקן שאני אוהב. אם תורידו את המיינקראפט הזה, תקבלו את כל השחקנים בחינם. פעם הם היו בכסף. אתם יכולים עכשיו להוריד. אז עכשיו אני אתחיל. פתח עולם. ואז אני אראה לכם איך אני גם הופך לסורווייבל. כאן, סליחה. רגע, נשים את החרב. כאן אני אראה לכם דקה, סליחה. קודם כל מגנים בעצם. אחרי זה דקה נעשה משהו שאני צורך. זה הנה. דקה, חכו דקה שאני אסיים לבנות את ספריית הכשפות. והנה, טוב, יאללה שיהיה. נמשיך את זה לשניים. איזה פסה. יש לי אוהב לקרוא, הוא חמוד, אני לא אוהב. דקה, עכשיו נראה לכם איך אני אקשף. נעשה מכנס, ככה. תוציאו את זה, תתרחקו. תתרחקו עוד. עכשיו את החרב, אחרי זה נעליים, ולא בטיח גם. רגע, נעל. אני עכשיו אראה לכם איך אני הופך לסורווייבל. תלחצו כאן, תאפסו ככה. הנה סורווייבל, תיקחו את הדברים, תהנו, תשימו אותם ככה. תעשו לי הרבה לייקים, אני אשמח מאוד. ותראו עוד סרטונים, אני אשמח מאוד. ביי.